נתן לי ביטחון ללכת בביג דיי ים, לאכול, אם הייתי פוחדת לאכול פה שוקולד, שם שוקולד, לא, היום אני לא מפחדת, אני אוכלת. אבל אני יודעת שאני אוכלת ועושה במינון. וכשאתה עושה דברים במינון, אז זה פועל נכון יותר ופועל הרבה יותר טוב. אני אתן דוגמה נוספת שאני אישית מאוד התעניינתי בנושא הזה הרבה לפני שבכלל חשבתי להתחיל אותו. כי לא ראיתי וניסיתי המון דברים והתאמנתי ואכלתי. משהו בתהליך הזה לא הרגיש לי שלם כמו בתהליך עכשיו. זה בעצם נותן לך איזושהי הרגשה שלמה, איזשהו ביטחון מסוים שאתה אומר וואלה, וכשאתה מתחיל עם זה ואתה רואה את התוצאות אחרי שבוע, אחרי שבועיים, פתאום אחרי 3 שבועות באים אנשים אומרים לך וואו, כאילו מה עשית? אתה מרגיש באיזשהו מקום בתוכך שיש לך ביטחון, שאתה יכול להגיד וואלה, תשמע, כאילו עשיתי א', ב', ג', ד', אבל זה תהליך מסוים שעברתי וחוויתי עם עצמי, אבל אני שלם איתו. ולא עשיתי דיאטה והפסקתי לאכול את זה ושקלתי מה לאכול. אני עושה משהו ואני עושה אותו בדרך שהיא שקולה, בדרך שהיא נכונה, בדרך שהיא מלווה. אני יודעת מה אני עושה. וכשאתה יודע מה אתה עושה ואתה בטוח בדרך שלך, אתה מגיע הרבה יותר רחוק.